האמת היא שאני ככה, כבר רציתי כמה פעמים לבוא לפה. גם הבטחתי לאימא שלי לבוא לפה, להגיד עליהם קדיש, אבל זה קשה. אימא שלי, שהיא ביתך, דוב זולר, זכתה לחיים ארוכים יחסית, אבל אלה לא היטיבו עם המיוחד. אני נולדתי ב-43, כשעוד לא ידעו בדיוק מה עלה בגורלם, נקראתי בשם שאינו נושא שום זיכרון. אבל אח שלי, דובי, הוא נולד ב-48, והוא כבר נקרא על שמו של דוב, אבא של אמא שלי, שנספה פה באושוויץ. יש אמונה שאתה נותן שם לבן אדם, הוא נושא איתו גם את הגורל שהשם הזה סוחב. ובאוגוסט 1970 הוא נפל בקרב עם מחבלים בפתחלנד, ועל שמו נקרא הר דוב במורדות החרמון, שזה דוב שפה האפר שלו מפוזר באושוויץ. מאז שדובי נפל, בשביל אמא שלי זה היה, בשביל כל המשפחה זה היה נורא. וכשהייתי בא הביתה והייתי שואל איפה אמא, אז אבא שלי אומר, הלכה לדובי, כי אנחנו גרנו 200 מטר מבית הקברות. בקיבוץ זה נראה אחרת, זה לא הולכים פעם בשנה ליורצייט. והספסל היחידי שיש לו בכלל כדי הקיבוץ זה על הדובי, ושם הייתה מבלה את ימיה. הרבה, 7 שנים אחרי שדובי נפל, נולד לי בני הבכור, והיא תכף רצה ואמרה, תראה כמה הוא דומה לדובי, הוא גם כן בלודיני וגם יש לו עיניים כחולות, והיה ברור שהיא רוצה שאני אקרא לו בשם אחי. לקחתי אותה לספסל הקטן על יד דובי והסברתי לה שאני לא יכול לעשות את זה, ושאני מקסימום יכול לתת לה אות אחת בשם שלו, זה ד', ואת האות השנייה, נון, הבן שלי דן, קיבל מאח של אשתי, שנפל בקרבות רמת הגולן ביום כיפור. ואני גם כן, באותו זמן, ביצעתי את ההתנתקות מהשם רוטברג, שזה היה השם שלנו, רוטברג זה הר אדום, ואצלנו במשפחה, יש לנו הרבה הרים סמוקים מדם, מרמת רחל ודרך החרמון ודרך רמת הגולן, כל מקום, העקבות של המשפחה שלי מסודרת שם, מפוזרים. ושיניתי השם לרותם. ואני בעצם היום נותרתי אחרון לשבת על הספסל הזה בבית הקברות. ליד הקבר שנושא את שמו של דובי, שנושא את שמו של דוב, אבא של אמא שלי. וגם אני יודע שיום אחד אני אגיע גם כן לשם, כי יש לי חלקת קבר על יד אמא שלי, מרחק של צינור השקעה קטן של 20 מטר מאח שלי. ואני באתי פה בעצם לסגור מעגל, כי למרות שהחלפתי את השמות, אני בטוח שלפחות סבא שלי היה סולח הכל, אבל 30 יום אחרי שאני אמות, אני חוזר לשם רוטברג. ויש כבר נוסח למצבה שהילדים שלי יודעים את זה בדיוק. והנוסח הזה, הוא אומר, פיינון, גדעון, בן מינה זולר ושאול רוטברג, אחיו של סרן דוב רוטברג שנפל בקרב בהר דוב, נכדם של דוב ורבקה זולר שנרצחו באושוויץ, ונכדם של הרמן וגרטרוד רוטברג שעלו והקימו בית בארץ ישראל. יש מספיק מקום על השי שאני כבר בדקתי. סוף הסיפור בעצם שאימא שלי תמיד ביקשה שאני אגיד פה את הקדיש האחרון לזכרו. וכאן באושוויץ הגיע המסע שלי
לסיומו מצאה יונה מנוח. ביער ליד העיר טרנוב, בין גזעי העצים, באדמה הדשנה, נחות עצמות הנרצחים. מבעד למסך השנים ראינו הכל. 1942, טרנוב, פלוגות מבצע של אס-אס מאיצות יהודים על היערות. אנחנו שומעים כלבים ואנשים נובחים, לחפור בורות, להתפשט, לרדת אל הבורות. שלושה עצים את זאת ראו, עצים סופי קומות. עתה ינידו צברותם על בור של עצמות. הובאו לכאן מתוך העיר זעתותים בני תום, והופשטו גופיפיהם עדי תכלית עירוב. ובור חפור בשביל כולם חיכה, מוכן זה כבר, ולעלה הקטנטנה לא הבינה שום דבר. נו טוב, לכם אגלה את הסוד. מבור המתים אני בא, מקבר פתוח יצאתי, שם נולדתי, כן האמינו לי, שם נולדתי מחדש. כל מה שהיה לפני זה לא אזכור, וגם אם אזכור, לא אספר. לא אספר על אחותי הקטנה, ועל שני אחיי הגדולים ממני, והתינוק הקטן אורי, אוי הפעות הזה, כמו אפוא. וגם לא אספר על אמא, שנלקחה עם כל הילדים חוץ ממני. גם האבא שלו וגם הסבא שלו היו הרבנים הראשיים בטרנוב, וכתוב גרו 45 ימים. לאמא שלי היו 9 אחים וארבע אחיות, כולם נשארו כאן למלחמה, כולם ילדו, כולם ניסו, כולם נגמרו. יש, אין איש יודע איפה. כן, אבל איך קוראו? מה היה שבאים? מעולם לא שאלתי, כי התעלומה הייתה גדולה מדי ולא ידעתי את שמותיהם. לא התעניינתי, ניסיתי להתעניין גם לפני היציאה מכאן, אמא שלי כמעט לא יודעת כלום, הניסיונות לדעת משהו. להערכתי התמונות האלה שאני אביא לה מכאן, הן יהיו תמונות ראשונות בכלל, היא כבר בת 90, עדיין צלולה, ונתנה לי גם את הכתובת של הדירה שלה, איך אני גרה. להערכתי התמונות האלה יהיו תמונות ראשונות, והיא תתחיל אולי להבין מה קרה כאן. אבל השם משפחה שלה, אתה לא יודע? ובר. ובר.